היה אז בוקר היום השני למלחמה על כבודו של בג"ץ. האופק החביר במזרח. היינו בעיצומו של הקרב על הגבעה. לחמנו שם מזה 3 שעות. התושבים שם היו עקשנים בצורה בלתי רגילה. בשתיים, 2:30 נכנסנו דרך הטרשים, השבילו בית וגינה בגבעת עמונה, מול משפחות עם ילדים פרצנו פנימה 2 גדודים וצלמים בכל פינה בגבעת עמונה. באותו רגע 2 ילדים ששיחקו בגינה ואכלו במבה מתוך שקית הסתכלו עלינו. חששתי שהם יקראו לאמא שלהם ואז יהיו 3 מולנו. היינו חייבים להגיב במהירות. לא היה לי זמן לשאול מי מתנדב. שלחתי את החבר'ה מהיס"מ קדימה. בגני השעשועים השארנו רק את החובשים ורצנו עבודי חושים בגבעת עמונה. מי שיסס כי בשבת, מי שסרב על המשפט, הפקודה הייתה ברורה בגבעת עמונה. להם הייתה שיטה. קודם אמרו תהילים, אחר כך שרו איזה שיר, אחר כך נחו. אז בין פרק תהילים לשיר הייתי ניגש לפתח הקרבן שלהם ומוציא עוד ילד. הפעלתי את המכתזית והתרחקתי כמה שיכולתי. היו לי 4 מטר לתמרן, כי גם מאחוריי היו עיתונאים. אני לא יודע למה קיבלתי צלש. בסך הכל רציתי קידום. עשן עלה מן הגבעה, חזרנו לחמ"ל פלוגה, דגל של היחידה על גבעת עמונה. התושבים מרוסקים ועד בני נוער באזיקים, כבודו של הבג"ץ נשמר בגבעת